מי שיש לו בריאות תקינה הוא נחשב לבן אדם עשיר. שיהיה לי שפומה מחיפה, ראפר בן 34. חליתי במחלת הסרטן כשהייתי בן 26. מיישנים קנאביס רפואי מתיקון עולם. אחרי איזה ג'וינט ארז מרגישים מושלם. ניצחנו במלחמה, סתרים או את הדגל. יש פוסט טראומה, דשנו אבי דקל. קוראים לי מלך הסרטן, כי הייתי בבית חולים רמב"ם, גילו לי מחלה על שם יואינג סרקומה. כשהיינו לוקחים כימותרפיה, אני נוצרי, היה שם מוסלמי ויהודי, והיינו נלחמים ביחד על החיים כדי לחזור לחיים בריאים, ומאז יצא את הכינוי מהם, מלך הסרטן. אמרו שאם אני אצא מפה, אני אהיה מלך הסרטן. פעם ראשונה שאני ישנתי ארז, ראיתי עולם ומלוא. לא ידעתי שדבר כזה משפיע על מחלה או על, המצב הנפשי. אז באותו יום שישנתי את הארז, פתאום נהיה לי שמחת חיים, פתאום התחלתי לאכול, פתאום התחלתי לחיות. התחלתי לישון טוב, התחלתי לתפקד. כל הקעקועים שיש לי בגוף, זה כל קעקוע יש סיפור. יש לי פה 9, זה 9 ניתוחים, 2 זה חדר התאבדות, חדר כאב, פה סבלתי המון, פה יש לי חבל תלייה שכמעט איבדתי תקווה. המסר שלי שצריך להיות אופטימי, הכל עובר. אין דיכאון, אין לי דאון, אני לא יודע מה זה דיכאון ודאון, אין לי. אז כל הזמן שמחת חיים כדי לחיות. זה הכוח שלנו.